שוב בקרב בינלאומי מול היריב תומה תומוב מבולגריה. האירוע הזה נערך בחודש מאי 2002. כן, הפעם אנחנו באצטדיון באולם הספורט הדר יוסף, ושוב עלייה לזירה. רושם שהוא מכיר את המילים של השיר הזה, חיבוק לאח, וכמובן האביב של מרחב, מלווה אותו לכל הקרבות. צריך עצבים חזקים בשביל להחזיק ילד כזה. כן, כן, תראה איזה חלוק, חלוק אש, זה אומר הכל. שי קטן למתחרה מחול, זה בטח תיק עזר ראשונה. אורי, מה יש להגיד על הפינה של מרחב מואר? איי, פינה של אלופים, רותם, פינה של אלופים, אורן רצון עומד בפינה, מי שהיה בהחלט אחד מעמודי התווך באגרוף התאילנדי מבחינת ספורטאים בארץ. כיכב בחו"ל, כיכב בארץ, לידו אחיו, אלון רצון, גם בחור ששמו הולך לפניו. הבעיה, בחורצ'יק, מרחב מואר מגיע מבית, בהחלט בית טוב, בית של אלופים. ואנחנו מצטרפים לסיבוב החמישי בקרב הזה. חמישי בין שבעה סיבובים של שתי דקות. פתיחה חזקה מאוד של מרחב. מרחב מרביץ מכות ללא רחם. כן, על הרגל הקדמית הכואבת של תומה תומוב. אורי, מה ידוע לנו על תומה תומוב? תומה תומוב היה מתחרה לא רע עד שפגש את מרחב מואר. יש לו גם איזה תואר בבולגריה, במדינתו. ופה הוא מנסה להוכיח את כישוריו אל מול מרחב, לא בהצלחה מרובה הייתי אומר. איזה מכות אגרוף של מרחב מואר לפניו של תומה תומוב. כן, והתגובה של מרחב להערה של מושיק, פוס חזק, הקראטה הוא לא שכח כמובן. כן, ועכשיו הוא מסדר את תומה תומוב גם, אורי, תסביר את זה את הפריזורה ככה, מה שנקרא. אני לא הבנתי מה הקטע של תומה תומוב עם התחבושת על הרגל. אם יש לך רגל פגועה, למה אתה צריך להראות את זה ליריב? זה לא תחבושת, זה אם נופל לו מהראש. אהה, יש רזרבה. תחבושת, כן. הבנתי, תחליף. אוקיי. או שיש לו תחבושת על הראש. אחד משניהם. חמוע מוציא מכות אכזריות לפניו של תומה תומוב. אבל מרחב אוהב יריב כמו תומה תומוב, שכל הזמן פותח בהתקפות, שמנסה לתקוף. הוא אוהב את זה. הוא מפתח התקפה, כמו שאמרנו, מההתקפה של היריב. תומה תומוב אפשר לו את זה ובגדול. אורי, חייבים להזכיר, האירוע הקרוב שבו נראה את כל התותחים הישראלים מככבים, בראשון למרץ. בעזרת השם, ראשון למרץ, אוסישקין, מפגש עם כל הגלדיאטורים שלנו. איזה בעיטה יפה. רגלה של ישראל פוגשת את פרצופה של בולגריה. כן, את האירוע הזה חייבים לבוא לראות בשידור חי. המכות האלה נשמעות אחרת. האווירה בקהל מחשמלת. מאירוע לאירוע הדבר רק הולך ומשתפר. מרחב נוער עם מכות אדירות, פשוט אדירות. שוב מרחב נראה כאילו מתקרב, בחור רגוע, פתאום התקפה חזקה מאוד.
להזכיר, ראינו את מלחה בקרבות אגרוף תאילנדי היום. יש לנו גם תגובות מצד הקהל, רוצים אגרוף תאילנדי, חזק חזק חזק. אז הנה שעה שלמה של המיטב, מרחב מואר, מככב באגרוף תאילנדי, כמובן בראשון למרץ, קרבות אגרוף תאילנדי, קיקבוקס, פרי פייט, קראטה מגע מלא. באגרוף. באגרוף. בעצם כל מה שחזק בזירה. אין רגע אחד שמנוחה. איזה מכה יפה, איזה מכה יפה עם שמאל ישר לפניו של תומה תומו, שלא הבין מאיפה זה בא לו. מרחב לוחץ, לוחץ חזק. כן, תומו כבר שבור מנטלית, המכה הזאת לגוף בטח לא הוסיפה לו. כן, תומה תומו הפסיק להסתכל על המאמן שלו, הוא מתחיל להסתכל לכיוון שומר הזמן, לראות כמה זמן נשאר לקרב הזה. במרחב מואר, בינתיים, אני לא יודע אם יש מילה אחרת למתעלל. פשוט מאוד מנחית מעלומות, חזקות, ללא הרף. על תומה תומוב. בזכותו של תומוב, הבחור הזה לא ירד בקרב הזה. לא נוצח בנוקאוט, אבל ספג כאן ללא ספק מכות קשות מאוד. תומה תומוב מדדה. הוא מדדה הרגל אחת במרחב, מחפש את הראש שלו בלי סוף. כן, סיבוב שישי ולפני האחרון. טיפול טיפול קטן למרחב מואר. סיבוב אחרון, קדימה איתון למרחב לקאו. מרחב, סיבוב שביעי, מתנהג כאילו בסיבוב ראשון, ערני. כן, שמאל חזקה וימין על הרגל. ושוב, אותו דבר בדיוק, תומו פשוט מאוד... מתחילת הקרב לא חסם את הביתות האלו ואין שום סיכוי שהוא יתחיל עכשיו לחסום. לחץ שלו. מרחב כאן נקלע למצב מסוכן. במיוחד על זה שהוא לא שמע את הפנים. ועכשיו המטרה שלו להעניש את תומוב על היציאות האלה, לא בישראל. מרחב מואר רוצה לגרום לתומה תומוב ליצור רגל מעץ. כן, פרט נוסף ברקורד של מרחב, ניצח גם בחול, בהולנד, בנוקאוט. סיבוב שלישי, יריב חזק מאוד. אין ספק שהזירה היא אהבת חייו של מרחב מואר. קדימה, עידוד על הסוף, עידוד על הסוף! תומה תומו מנסה להדוף את מרחב מואר מעליו במכות דחיפה. מכות אדירות. מכה שפספסה את פניו של תומה תומוב, למזלו כמובן. מרחב פשוט הולך קדימה, הולך קדימה, מקשה על תומה תומוב לפתח התקפה כלשהי. ושוב הסטה את הרגל הקדמית ומיד תגובה. בעיטות האלה, אם לא עוצרות ברגל, פשוט ממשיכות הלאה. תקופה מלאה של המותן. ללא ספק ניצחון מרשים מאוד כאן מול בולגרי. הרגל של תומה תומו כואבת. תומה תומו בשלב הזה מעדיף לחזור ישר הביתה ולא למלון. מרחב מואר יש אכזבה קטנה מהקרב הזה, אני חושב. כן, לא היה כאן נוקאוט. בדיוק. איך זה נקרא? צרות של עשירים. כן. חבר'ה אחרים מסתפקים בניצחון, העיקר ניצחון.
כוכב מואר מחפש את הנוקאוט. גם הקהל מחפש את הנוקאוט, אני חושב שמרחב מבין טוב טוב את הקהל שבא לעודד אותו ויש לו הרבה קהל. תשמע, הבחור הזה פשוט מאוד, יש לו צורת לחימה אטרקטיבית ביותר, מהרגע שהוא עולה לזירה עד הרגע שהוא יורד ממנה. הבמה אל הזירה, את האיש שלנו שזכה במקום הרביעי באולימפיאדת סידני במשקל כבד בסגנון היווני רובי, המתאבק שלנו, מקום שלישי בעולם, יורי אסייצ'י! ספורטאי דגול מעניק פרס לספורטאי דגול אחר, ושניהם ישראלים. המדהים של מרחב מואר. כן, ואנחנו נסיים בקרב של מרחב מואר, הפעם קרב אגרוף. לשם שינוי.